זה הזמן לקום ולהיות, לא נוכל לישון יותר, צריך לגרום לזה לקרות, כי אדם הוא רק אדם, ומה בין דם לדם, ומחלקים את העולם לבעדינו ונגדם, והאדמה בוכה, האדמה בוכה. אנחנו לא יכולים עוד פעם ללכת לבחירות, ואנשים יגידו אנחנו נביא ביטחון, שלום, סלש, זה וזה, ולגמרי שוב לתת לכל החיים פה, כל החיים האזרחיים, כל החברה, כל החינוך, כל הסביבה, לתת לזה כל הזמן להידרדר עוד ועוד ועוד, כי אנשים הולכים להצביע בשביל שיביאו ביטחון, גם שלא מביאים ביטחון בסוף, אבל את כל השאר מזניחים בצורה פושעת. יש את כיבוש הארץ, הפרחת השממה וכל זה, אבל בשביל מה? ואני חושבת שהחברה הישראלית, אתה רואה אצלה מין חור שחור כזה של תוכן שהוא איננו, שדווקא מצע סביבתי, אזרחי, חברתי, יכול להעניק לו סוג של גב. אנחנו לא חושבים שירוק זה משהו צר, כן? ירוק זה לא מחזור וזה לא זיהום אוויר. ירוק זה תפיסת עולם רחבה שלא יכולה לנתק בין הנושאים הסביבתיים לנושאים החברתיים. אנחנו חושבים שהשורשים של המשבר הסביבתי נטועים במשבר החברתי, ולהפך אגב, אני יכול להוכיח את זה, כי ההסתכלות הסביבתית היא הסתכלות שמדברת על פתרון במעלה הזרם. אתה יודע, יש את אותו סיפור שמדברים על אותו אדם שהוא רואה שילד טובע בנהר, אז הוא קופץ לנהר ומציל אותו, נכון? חשוב מאוד. הוא עושה מעשה ומציל את אותו ילד, אבל אחרי זה הוא רואה עוד ילד, אז הוא קופץ לנהר ובאמת הוא קופץ ומציל את אותו ילד, גם מעשה מאוד חשוב, נכון? הכל מציל נפש אחת, כאילו. עכשיו, אחרי זה הוא רואה ילד שלישי טובע, ואז הוא לא הולך להציל אותו, אלא הולך. הוא אומר, לאן אתה הולך? הוא אומר, אני הולך לראות מי זורק את הילד במעלה הנהר. עכשיו, איפה זה בא לידי ביטוי? תסתכל על תקציב משרד הבריאות שלנו, כן? תקציב משרד הבריאות על פניו נהדר, אם תראו את המספרים, תקציב גדול ושמן, אבל מה? איתמר גרוטו, שהוא היה מספר 3 במשרד הבריאות, חבר טוב שלי, הוא אומר לי, 95% מהתקציב הולך לבתי החולים. חשוב מאוד, אבל זה לא פתרונות של מניעה, כמו שאנחנו מדברים עליהם, כן? שאנחנו רוצים למנוע את התחלואה מראש. 95% הולך לבתי החולים, 5% נשארו, בתוכם 2-3% לאדמיניסטרציה וניהול, ורק 2% הולכים להשכרה רפואה מונעת. בריאות הציבור. אם זה אחריות בבתי ספר, אם זה טיפות חלב, או אם זה מה שאנחנו כל כך רוצים, תזכירי בריאות, לראות איפה מקורות הזיהום. אין כסף למניעה. זאת לא הסתכלות ארוכת טווח, זה הסתכלות לכאן ועכשיו. וזה הדבר שרוצים לשנות. בחלומי חזרתי לבית הספר התיכון. אנחנו בין 60 מדינות, מספר 1 בעולם בפערים. הסירון העליון של התלמידים פה, אנחנו נמצאים גם שם בתחתית מדינות העולם ה-OECD. אנחנו נשלם על זה הרבה מאוד שנים, זה ייקח שנים לשנות, אם יהיה רצון הפוליטי לשנות את זה. זה לא משנה מי יהיה שר החינוך הבא. אם לא יהיה רצון פוליטי מובהק, ולכן אני כן מאוד מאמין בחקיקת חוק, שמגדיר בדיוק איפה אנחנו צריכים להיות בעוד 10 שנים, בכל התחומים המרכזיים של נושא החינוך, ולשים קופסה מסביב לתקציב החינוך, כי אי אפשר לעשות את זה בתוך 1.7 או 2.5 או כמו שאומרים גירעון, זה לא ניתן לעשות, צריך להסתכל על זה כביטחון, הדבר הביטחוני הכי חשוב לעתיד. אנחנו כאן הולכים לרגע הבית סביב. הביטוי הכי מובהק לזה זה המשרד עכשיו להגנת הסביבה. זה משרד שראש ממשלה משתמש פה כדי לתת לשר, שהוא חייב לעשות אותו שר מכוח הסדרים פנימיים בתוך המפלגה או מפלגות אחרות, אבל הוא רוצה להעניש אותו. אז הוא שם אותו שר להגנת הסביבה. אני בעצמי הייתי שר בלי תיק, ואני יודע לקחת תקציבים לדברים שאני מאמין בהם. היה לי תקציב יותר גדול מהשר לחוץ סביבה. זה פשוט. עכשיו, למה זה כל כך עצוב? כי גם חוקים טובים שאנחנו מצליחים להעביר אותם, בסופו של דבר, הם צריכים לעקוף אותם. והייתה לנו גם את התפיסה שאנחנו לא צריכים להיות מפלגה ירוקה, אלא אנחנו צריכים לעבוד עם כל המפלגות. זו הייתה המחשבה במשך הרבה מאוד שנים. והתבדל, האטימות הזאת יצרה איזשהו ניוון מסוים, שבו ראינו שאנחנו חייבים להיכנס לזירה הזאת. אנחנו חייבים לייצר את הגשר הזה שכל אותם פעילי שטח, כי דיברתי על המון עשייה שנמצאת בשטח, אנשים שכן יש להם את הברק בעיניים, כן יש להם אג'נדה. אגב, זה דבר מאוד חדש בפוליטיקה הישראלית, אנשים עם אג'נדה, כאילו נכנסים לפוליטיקה הישראלית, זה מהפכה. כי זה עצוב מאוד, אני באמת מכיר הרבה מאוד פוליטיקאים
יש להם מוטיבציה להישאר בשלטון כדי להישאר בשלטון. כלומר, כבר איבדו, יש איזשהו אובדן דרך אצל חלק מהפוליטיקאים. ולכן אני חושב שבאמת לטובת הפוליטיקה הישראלית מאוד חשוב שאנשים, אותם כוחות ייכנסו. אנחנו מאמינים שיש לנו, אותם שנים שעסקנו בכל הנושאים האלה, יש לנו תוכניות עבודה מדויקות, מה אנחנו יכולים לעשות בכל התחומים, זה בריאות, תחבורה, חינוך, כל הדברים האלה, האנשים האלה כן יש להם מה להציע. אנחנו באים עם חזון, ובאים איזשהו ברק בעיניים, אז אני חושב שזה דבר שהפוליטיקה הישראלית צריכה מאוד. תמיד היה הארגונים הסביבתיים, הפעילים הסביבתיים מצד אחד, והיה מפלגת הירוקים מצד שני, מעולם לא היה קשר דרך אגב ביניהם, להפך הייתה עוינות. במשך 10 שנים העוינות הזאת הלכה וגדלה עם השנים. אני חייב לומר שלמרות זאת, בגלל מה שאת אומרת, אנחנו בתחילת הדרך אמרנו, אנחנו כן ננסה להתחבר וכן נרוץ כגוש אחד, כי הציבור לא יודע להבחין. ואגב, פר ויסלר עצמו הוא בונה על זה שהציבור לא יודע להבחין. ומהר מאוד הבנו שזה לא יעבוד. זה לא יעבוד משתי סיבות. סיבה אחת, הוא לא יכל להיענות לדרישה אחת שלנו. באמת הייתה לנו דרישה אחת, לא כמה דרישות. דמוקרטיזציה. הוא מאוד התנגד לדמוקרטיזציה, אפילו טען שאם תהיה דמוקרטיזציה הוא יעיף אותו. אני מקווה שאנחנו נצליח מתוך הפוליטיקה להחליש את הפוליטיקה. אני נכנסתי כרב לכנסת כדי להוציא את הרבנים מהכנסת. זה קצת ביטוי מימדי כזה. אבל אני באמת מתכוון לזה. להחליש, זאת אומרת, לתת הרבה יותר משקל לחברה האזרחית. אני גם רוצה להיות מעשי, אפשר להבטיח פה כל דבר. אני רוצה להבטיח דברים שאני חושב שאנחנו יכולים ביחד ליישם אותם.